היום אני הולכת למתוח את היור שגדלי קצת שערות פה בצ'כי. יאללה בואי רותם, טוב, מה נראה? ליאור חייב לצאת כבר. חייב להביא גם סיר מסבתא שלי רגע בדרך. למה? מה איתך? היי! אימא'לה! אימא'לה רותם, תרימי את היד עכשיו! רותם, מה זה? קצת לא גילחתי, מה? מה מה זה השיח הזה רותם? באמא שלי! איזה שיח? מה עובר לך? אימא'לה רותם, את יכולה להתחרות איתי באלוהים, מה זה הדבר הזה שגדל לך שם? מה זה זה? שזה קצת יגדל, אני אגלח, מה? הכל בסדר, יאללה, בוא ניסע כבר. את לא בא ככה לחג, רותם, לכי תורידי את זה. אני לא מורידה את זה. רותם, אני מתחנן. אני לא מורידה. זה אמונה לא נכונה להאמין שאת צריכה לגדל שיער בצ'כי, מה זה הדבר הזה רותם? זה נהיה כמו רציתי לעשות משהו אחר, קצת להעריך את זה, ואז שזה קצת יגדל, אני אוציא. הוא שיוצא לך משם פירות, תעיפי את זה, רותם. רותם, תלכי מפה ואיך תורידי את זה. מה זה הדבר הזה? ולא, יאללה, תיסע, אין לי כוח כבר לשטויות שלך כל יש לך פעם. אותה ממני, בוא נתחרה באמא שלי, מה זה הדבר הזה, רותם? נראה לי שאתה קצת מגזים. מה זה חי? רותם זה חי, אני אומר לך זה חי, רותם. לכי תורידי את זה עכשיו. מה יש לך? רותם, אני לא... קצת סבא בצ'כי, הכל בסדר, תקבל אותי כמו שאני. את לא מורידה את זה? את לא מורידה את זה? רותם, אני לא מורידה את זה. אנחנו נבלבל בינינו, אנחנו לא יודעים מי. אני לא מורידה את זה.